בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלי מלמדים שירתם ורציתי לעלות גבוה אומרים השמיים כחולים מעלינו מלאים באורות אולי יום אחד אוכל גם אני לראות ונפלתי לארץ בשקט עצמתי עיניי עטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי מכל בדידותי ולרגע יכולתי לברוח כנוצה על כנפה של ציפור והצלחתי לעלות גבוה לראות את האור לראות את האור לראות את האור ידיי הן מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם מחפשים עוד קרן אור שתעזור עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה אנו, חברי משלחת פולין 2016 מתיכון דשאלית, באנו לכאן למקום שבו בודדים הצליחו לשרוד למקום בו נרצחו 6 מיליון יהודים נשים, גברים, זקנים